הגשר התלוי החדש מעל גיא בן הינום, פרויקט תיירות חדש של עיריית ירושלים. הגשר התלוי הכי ארוך בארץ, 200 מטר אורכו, והוא יוצא מהר ציון ומגיע לשכונת אבו תור, כאשר מתחתנו יש את גיא בן הינום וחווה חקלאית. אני מצלם את הסרטון הזה מבית הקברות הנוצרי בהר ציון, ולא רחוק ממני כאן יש את קברו של אוסקר שינדלר, חסיד אומות העולם, שהציל יהודים רבים. נפטר בשנת 1974, ולפי צוואתו ביקש להיקבר בארץ ישראל, בירושלים, ואני אראה לכם את הקבר שלו. זה שינדלר.